הם לא באים להריץ עבודה של מחסנים אחר כך. יש את שבוע זה עובד חזק. וואו, זה חוזר בדיוק למקום, תראה מה זה. הוא פתאום התחיל לעבוד. הוא עובד גם קודם, זאת אומרת, הנה, אני ממשיך. תראה, אני מסובב אותו, תראה. הנה, תראו, הוא חוזר בדיוק למקום. טוב, צריך להעמיס אותו יותר, אני כבר הבנתי. יותר. יכול שהוא חשב שתתחיל תנועה מהירה מדי? לא? נו, עכשיו הוא סטה קצת. בסדר, אבל אם אני עושה תנועה מהירה מדי זה יכול, אבל עוד פעם. עכשיו הוא חזר למקום. תקל קדימה, אני נוסע קדימה. כן. בלי איסור. נסיעה מטורפת. לא ודאי. מה עוד? הוא חורק שם. לא, עכשיו תראה. אותה מהירות קדימה. כן. זה קדימה זה. אם מצלמה, ראית כמה זה נשקל, ראית איזה... חבל שאולי באמת הוא לא מספיק עמוס. לא, זה היישום. זה מראה כמה זה מנצח. כן, יפה. פלטפורמה באוברלואוד רציני. ננסה לנסוע ישר עם ה... וואלה, סרגי זה עובד! עושה עם העומס הזה? כן. עובד. עכשיו נבטל את זה. נגיד לנסוע קדימה באותה מהירות. היית צריך לעשות גם עם זה. לא ידעתי שיש לי יכולות כאלה רובוט הזה, היית צריך לבדוק את זה.